ערב טוב. מה שלומכם? תראה, מה זה היה? וואו. אז זו הייתה קירה. תודה. שהיא לא יודע שזאת קירה שלנו, ויש הרבה דברים שאנחנו לא יודעים עליה, בגלל זה יש לנו את הבמה הזאת כדי לחשוף אנשים כמו קירה ואחרים, ואת הכישרונות שלהם. אז אנחנו במפגש מספר 15 עם קירה, והיא הולכת לגלות לנו את כל הדברים שאנחנו לא יודעים עליה. בבקשה, קירה, במה שלך. כן, ערב טוב. כן, התחלה קצת לא שגרתית. טניה החליטה שעל ההתחלה ככה אנחנו נעשה את זה, יהיה את הכניסה עם שואו. מה שנקרא וואו, מפה השמיים הם הגבול, וגם זה לא. כן, אני מקווה, אז היי לכולם. טוב, היום, כמו שאמרנו, אנחנו כן נדבר על שיווק בינלאומי, נדבר קצת על גם מה שהיה בהתחלה, והמטרה היא כמובן לא לדבר בעיקר על שיווק, כי יש מומחים לנושא שמהם אנחנו לומדים, אלא גם על מה שמעבר, אסמך הניסיון שלי של כ-14 שנה בשווקים בינלאומיים. טניה, נתחיל? כן? אנחנו כבר מזמן התחלנו. אוקיי. את יכולה לשתף ולזרום. סבבה. טוב. אז מעבר לגבולות השיווק, קצת עליי, כן? כמו שאמרנו, אני באה עם ניסיון של 14 שנה בקידום חברות ביטחוניות בשווקים בינלאומיים. הובלתי פרויקטים של פרסום בינלאומי, B2B, יח"צ, עבדתי עם חברות כמו רפאל, אלביט, סיבת, שזה הגוף שאחראי על ייצור ביטחוני. יש לי תואר בבלשנות מאוניברסיטת תל אביב, לימודי מוזיקה באקדמיה בירושלים, והיום אני לומדת MA יחד איתכם. אני מייעצת בתחום הפרסום הבינלאומי במדיה מקצועית, ובתקשורת שיווקית. ולפני כמה ימים ממש הצטרפתי לחברת אקוומורף שעוסקת בטכנולוגיה לגידול דגים על יבשה. אם יהיו שאלות בהמשך, אני אשמח לפרט. תודה טוב. תודה, תודה מיכל. כן, זה מאוד מרגש, חברה מאוד מעניינת.
עם טכנולוגיה חדשנית, שבאמת לדעתי הם מהיחידים בעולם שיש להם את זה, בכזאת טכנולוגיה ובכזה שלב להתקדם. אבל היום, קודם נחזור למצגת. עוד קצת עליי, בהמלצת טניה. אני בת 41, גרה בפתח תקווה, אימא לילד שיהיה עוד שנייה בן 10. במקור עליתי מנובה סיביר, שזו עיר בסיביר, היה מאוד קר, מגיעה למינוס 30 פלוס משהו מעלות. עליתי בתוכנית נעלה ב-93. אני גם מוזיקאית, זמרת אופרה, ואני גם מופיעה. מלמדת קצת, מדוברת שוטף עברית, רוסית, אנגלית, וקצת עובדת על הצרפתית שלי, ולפעמים שיש זמן פנוי אני גם אוהבת להחליק על קרח ואפילו לאפות עוגות ולהכין את השכנים כדי לא להשמין. אז נחזור ל-B2B, ערוצי השיווק. יש את ערוצי השיווק שכולנו מכירים, הקידום האורגני והקידום הממואן במדיה החברתית, יותר לינקדאין, אבל לא רק, זה יותר ויותר גולש גם למדיות אחרות, כמו פייסבוק, אינסטגרם, ולדעתי טיק טוק קצת פחות היום, כמובן מנועי חיפוש, רימרקטינג, מדיה כלכלית כמו פורבס, CNN ומדיות נוספות. ל-B2B לא פחות חשוב במדיה המקצועית, שהיא מתחלקת בעצם לשלושה חלקים, מדיה רוחבית בינלאומית שהיא מכסה באופן כללי את כל האספקטים של התעשייה, עדכונים, חדשות, התפתחויות בכל השווקים וטכנולוגיות כמובן, מדיה ורטיקלית שזה יכול להיות בנושא מסוים, אם זה בתחום של סימולציה, הדפסת תלת מימד, רחפנים, מלטים, ומדיה אזורית שהיא בדרך כלל בשפת מקור, לדוגמה מגזין שמחסה ומופץ באמריקה לטינית, או אפילו רק בברזיל, ולתערוכות, כנסים, היום גם דיגיטליים ופנים מול פנים, יש תפקיד מאוד חשוב. בוחנים את האירועים האלה בהתאם לשווקים רלוונטיים, לדגישים שרוצים לקדם, פרויקטים ומכרזים, ויש כמובן אירועים בינלאומיים שבהם כולם חייבים להיות. פה קצת שמתי לוגויים של מה שיש בתחום. לתקשורת יש תפקיד מאוד חשוב, כמובן כולנו מודעים לזה שלחשיפה יש תפקיד מאוד חשוב. ב-B2B, במדיה המקצועית סופר חשוב להופיע במקומות רלוונטיים, לבחור את זה בפינצטה, לבחון את זה בפינצטה ולנתח, כדי שבאמת מה שנכתב יהיה בתוך ההקשר הנכון ויגיע לבעל התפקיד הנכון ומקבל ההחלטות. אחידות במסרים, מידע רק אמין ומדויק, לדעת בדיוק מה מותר ומה אסור להגיד, לא רק במובן של trade secret, אלא גם אם יש משהו שיכול לעשות נזק עסקי עם לקוחות, שותפים, להתכונן לפגישות האלה ולא להוציא שום דבר החוצה, ואם לא בטוחים אז פשוט לא אומרים, אין דבר כזה off the record. ברגע שזה בחוץ, אנשים ששמעו את זה רשאים לדבר על זה, רשאים להוציא את זה לתקשורת וכדומה. אפיון הפרסונה, גם ב-B2B יש לנו, אנחנו מאפיינים את הקהל שלנו, אבל בדרך שהיא קצת אחרת. רוב החברות הישראליות מעוניינות בדרך כלל בייצוא, ומציעת בעצם הזדמנויות לשיתופי פעולה בשוק היעד, עם אינטגרטורים בפרויקטים חשובים, עם קבלנים שמשמשים כקבלנים ראשיים, ובמקרים מסוימים, פחות קצת, אבל קורה עם לקוחות קצה. כמובן, לאחר שהסתכלנו על השווקים והחלטנו משהו כיעד, בוחנים סוגי חברות הפועלות בתחום, שיכולות להתאים לנו מבחינת גודל, מבחינת פעילות, מבחינת פרויקטים, הצלחת הפרויקטים וכדומה.
חלום של כל חברה, במיוחד חברה קטנה עד בינונית, לחבור לאינטגרטורים גדולים, שבעצם מדובר בחברות ענק כמו Airbus, Lockheed Martin, יש כמובן הרבה, אבל אין הרבה מאוד. ובעצם להצטרף אליהם כסאב-קונטרקטור לפרויקטים שהם בהובלת האינטגרטורים. לרוב גם חברות קטנות שמציעות רכיב או איזושהי מערכת לא יכולות להוביל פרויקט, ולכן אין להם, הם חייבים בעצם למצוא איזושהי חברה כזאת כמו אינטגרטור ולהשתלב יחד איתם בפרויקט. מבחינת הפרסונה עצמה, כמובן גיאוגרפיה, הסתכלנו על הארגונים, חשוב מאוד בעלי תפקידים, ופה צריך למצוא בדיוק את הבן אדם שבעצם אחראי על הפרויקט או קשור ומקבל החלטות ביחס לפרויקט. לבחון, כן, לוודא שיש לו את יכולת קבלת ההחלטות, מה המטרות המקצועיות שלו, הצרכים והרצונות, בעיות שנוכל לפתור. לרוב מדובר באנשים מאוד מאוד קצרים בזמן, ולכן כשאנחנו מגיעים אליהם, קצר ולעניין, במשפט אחד צריך להגיד בדיוק מה אנחנו רוצים, למה זה כדאי ולמה אנחנו. שני משפטים ואני לא מגזימה, זה מקסימום. אחרת הבן אדם מסתובב, הוא לא מקשיב, הוא פשוט ממשיך ללכת ולא משנה אם זה פנים מול פנים או בטלפון או היום בזום. במיוחד בתרבויות מסוימות, כמו למשל, זה, יש יותר סבירות שזה יקרה איפשהו עם חברה אירופאית וחברה בארצות הברית, נגיד באזורים כמו דרום אמריקה ואודו הם יכולים להיות יותר קשובים, אבל זה לא אומר שום דבר, זה רק עניין של מנטליות, ולכן מה שחשוב זה באמת קצר, למה אנחנו ולמה אתם צריכים את זה, ומה זה פותר לכם. לפני שניגשים חשוב לבחון את הפרויקט, את הצרכים של הפרויקט, אם יש איזושהי בעייתיות, ובעצם לפנות לבעייתיות הזאת, וכשמדברים עם הבן אדם הרלוונטי, זה להגיד שבדיוק את הבעיות האלה אנחנו יכולים לפתור, עוד חלק מהבעיות, ולכן אתה צריך דווקא אותנו, ולהדגיש למה אותנו על פני אחרים, מה מבדל אותנו, ומה ייחודי ביחס למתחרים שיש בשוק. לפני שפונים כדאי מאוד להתעדכן בתרבות של בן אדם, מה מקובל בתרבות העסקית, ולהתאים את הפנייה, אם זה טקסטואלי ועיצובי, לבן אדם הזה ספציפי ולשוק. אפשר לראות אם סתם תציצו אפילו באתרים אמריקאים ביחס לאירופאים או ביחס לאתרים ישראלים, אתם תראו ממש הבדל אם זה פונטים ואיך זה נראה והסגנון, וחשוב לקחת את זה בחשבון. סתם מקרה, בזמנו, במסגרת איזשהו פרויקט, אני הייתי צריכה ליצור קשר עם, אני לא ממש יכולה לפרט מדינות, אבל איזושהי חברה במדינה של ברית המועצות לשעבר. ניסחנו פנייה, מנומסת מאוד, כן, dear sir, הכל, ואז כעבור כמה ימים, לא קורה עם זה שום דבר. וזה אשכרה המחסום המזכירה, אבל היה לזה גם קשר לתרבות. התקשרנו ושאלנו מה קרה, אם זה עבר, קורה עם זה משהו, ואז התשובה שקיבלנו, לא, זה לא יכול לעבור הלאה, כי אתם לא אמרתם את השם המלא של בן אדם. השם המלא, הכוונה במדינות של ברית המועצות לשעבר, מקובל להגיד את השם הפרטי, את שם האב ושם המשפחה, והפנייה הייתה צריכה להיות מנוסחת בדיוק ככה, אחרת זה פשוט לא עובר את המזכירה. זה איזושהי דוגמה של איך חשוב לבחון את זה לפני, כמובן חלק מהדברים לומדים עם ניסיון. יצירת לידים, יש כמובן את מה שאנחנו מכירים גם בחלק של האי-קומרס, רשתות חברתיות, שוב, הפנייה היא קצת אחרת, כן, כי לא, אף אחד לא יזמין, לא, לא יודע, טיל או איזושהי מסעית, בדרך כלל מקנייה אונליין, כן? אז הפנייה היא אחרת, יותר לקידום מדגישים, יותר לקידום תדמיתי, ובעצם ליצירת הקשר, שזו המטרה, זו פתיחת הדלת. כמו שאמרנו, לתערוכות וכל מיני אירועים שבהם יש נקודות מפגש, יש חשיבות רבה בתחום הזה,
כן חשוב להבחן, בעצם לנתח את הקהל שיהיה בתערוכה, באירוע, לראות מי רלוונטי, לדעת בדיוק במי מדובר, להתכונן לזה, מדובר בהכנה של מספר חודשים מראש. רצוי ליצור פנייה מקדימה כדי שתוכלו באירוע עצמו לא לחפש את הבן אדם, אלא כבר לדעת שיש לכם שעה משוריינת, או לפחות שסיכמתם שתגיעו בשביל לתאם פגישה. גם כאן, להתחיל מה העיקר, מה הייחודי לפתרון, למה הוא צריך את זה, ואיך אנחנו פותרים את הבעיה. להגיע מוכנים, גם מבחינת החומרים השיווקיים, וגם מבחינת מה הולכים להגיד לבן אדם הזה ספציפית. כי גם אם מדובר באותו פתרון שמציעים לעוד 7 חברות באותה תערוכה, הפנייה היא שונה, בהתאם לפרויקט, בהתאם לתפקיד הבן אדם, ובהתאם לצרכים שלו. לוקליזציה, מושג מאוד חשוב בתחום הזה, התכנים, הפניות, האתרים, החומרים השיווקיים חייבים להיות מותאמים לשוק היעד. לוודא שמדובר באנגלית, אם אנחנו פונים לאוסטרליה, אנגלית אוסטרלית, ספרדית של ספרד ולא ספרדית של דרום אמריקה, אם אנחנו רוצים לגשת לספרד וגם הפוך. חשוב מאוד לוודא שאין לשמות של המערכות כל מיני משמעויות מוזרות בשפת מקום. הדוגמה הכי טובה זה המכונית שיש בארץ, קאיה וקיה, שבמקור זה התחיל מקאיה, בארץ זה התחיל מקאיה, למרות שבמקור זה היה קיה, אבל בגלל שיש לזה קונוטציה שלילית בישראל, אז החליטו לשנות את זה ולהתאים. כנ"ל לגבי מסרים, עושים בדיקה מעמיקה של מה שאנחנו רוצים להגיד, אם זה קפיין פרסומי, סלוגנים שמשתמשים בהם, שאין לזה איזושהי משמעות אחרת שלא מתאימה, או חס וחלילה מילים שאין להם מקום לשימוש במקרה הזה, ושהמסר עובר. אני יכולה לשאול משהו? בטח. איך בעצם אתם אוספים מידע כזה? אתם תמיד נעזרים במקומי? לא, לא בהכרח. לפעמים כן, כשיש בעיית שפה. ולרוב זה מידע שהוא זמין, מדובר בכל זאת בחברות שיש להן פעילות בינלאומית, ולרוב יש חומרים באנגלית, או במקרה שלי, בגלל שלי יש את היתרון של רוסית, אז אני יכולה גם לגשת לחומרים נוספים, אבל אם יש, נגיד, ברזיל, כן, אז כן, לפעמים לוקחים דובר השפה לסייע, כי גם כדי לפתור בעצם את מחסום השפה, וגם כי לפעמים אין חומרים בשפה שלנו. אבל זה כן. כאילו מעבר לשפה, זה נכון. מצריך מישהו שהוא מקומי. דומה, אבא שלי ארגנטינאי, אבל היום שאני שואלת אותו על הרבה סלנגים בספרדית, כאילו ארגנטינאית, אז הוא לא מכיר, שהייתי רואה מסדרות, כי הוא כבר לא שם הרבה שנים. אז אני מעריכה שזה נכון גם לגבי פרסום ל... את צודקת. קודם כל, יש כן חברות תרגום שמתמחות בזה, אם אנחנו מדברים על חומרים שיווקיים, שזו בעצם ההתמחות שלהם, והניסיון, יחד עם הניסיון בעצם של עבודה בתעשייה, ו... ידע בכל המונחים, בכל הטרמינולוגיה, ואיך לגשת בעצם למה שאנחנו רוצים לפרסם. אז חייבים להשתמש במישהו כזה, שיש לו גם רקע בלוקליזציה, שזה גם אספקטים עסקיים. בעצם הם לוקחים את הכל בחשבון. וזה מאוד תלוי גם בשוק, כי... כמו שאמרתי, כן? כי אם את יודעת את השפה ואת מבינה, לוקח זמן, אבל את מתחילה להרגיש את השוני. זה בא עם הניסיון גם, אבל במקרים מסוימים כן לוקחים מישהו שבעצם מסייע בשוק המקומי, ויותר מזה, בדרך כלל שזה מתקדם מעבר למציאת הליד, וכבר מתחיל להתקדם לאפיון העסקה וממש הלאה, אז בדרך כלל יש מישהו שהוא סוכן של החברה באזור, שהוא בעצם כבר מלווה את כל התהליך הזה. או שמוצאים סוכן, תלוי. חברות שהן לא ממש קטנות, לרוב יש להן בשווקי היעד. אוקיי.
סוכנים, מפיצים, שותפים שהם עובדים איתם, ואז בעצם כשעוברים כבר לשלב הבא וממש מדברים מעסקים, אז יש מישהו שמלווה את זה בצורה מקצועית, שיש לה ידע גם בשפה וגם בכל התהליכים העסקיים, ולרוב גם קשרים במדינה ובממשל, שבקיא מאוד בכל הנושא גם של לובינג. אוקיי, שכחתי מה רציתי להגיד. אוקיי, אז אחרי שבעצם בדקנו את כל הנושא ובידינו שיש לנו את כל כולל הנראות, שיש לה גם משמעות, שנכון שזה צריך להיות בקו הגרפי של החברה, אבל לפעמים כן חשוב לעשות התאמות כדי שזה ידבר לשוק היעד. זה גם קורה, וחברות עושות את זה. זה דרך אגב משהו שהוא עושים את זה הרבה גם באי-קומרס, מתאימים את האריזה, את העטיפה לשוק המקומי, כדי שבאמת אנשים, יהיה לזה את הלוק אנד פיל המקומי. זה חשוב. לגבי מנטליות ותרבות, זה לדעתי בעיקר מה שרציתי לדבר עליו היום, כי אנחנו כישראלים עם מאוד מאוד חם, ויש לנו פחות תחושה של המרחב האישי, ולפעמים ההתנהלות שלנו היא שונה. וראיתי יותר מפעם אחת איך זה משפיע לא לטובה, באפילו אינטראקציה ראשונית ולפעמים לא ראשונית, ופשוט מפוצץ מסע ומתן, ממש ככה. עכשיו, במיוחד שמדובר באירופאים, הם לא יגידו, הם ידעו לנו ולא יחזרו לעולם, ואחר כך אפשר לדבר איתם, אף פעם. סתם דוגמה, יש לנו את הג'סטה הזאת, אני מקווה שרואים, כי אני רואה פשוט בגלל המצגת רק חלק מהאנשים, שבאיטליה יש לזה משמעות אחרת לגמרי, לא ממליצה להשתמש בזה באיטליה. יש דברים כמו ביפן, האופן שבו לוקחים כרטיס הביקור, שזה סופר חשוב, וברגע שלא עושים את זה, יכולים ממש ממש לפגוע בבן אדם, וזה נחשב לחוסר כבוד. ברגע שיוצאים לאיזשהו שוק, כדאי מאוד מאוד להכיר, לדעת בדיוק מה לא לעשות. יש כמובן איזשהם כללי ברזל שתכף נדבר עליהם, אבל ספציפית כדאי לבחון עד לרמה של מדינה. יש הרבה דברים גם בגוגל, אבל להתייעץ גם עם הנציג המקומי, ולקחת את זה בחשבון. קירה, אפשר שאלה? בטח. יש גם תרבויות שעדיף שאישה או גבר יפנו, מגדרי? לצערי, כנראה שיש. אני חושבת שבהמשך למיתוג אישי שהיה לנו, היום בעולם העסקים, לא בכל המקרים, אבל עדיין גבר נחשב יותר. וזה מעצבן מאוד, בתור אישה, קורה. גם לפעמים אחרי כל כך הרבה שנים בתעשייה, יש גם כל מיני בדיחות שוביניסטיות שבעיניי לא מצחיקות, גם קורה. אני חושבת שבארצות הברית ובאירופה, גם אם זה קיים, אז זה מאוד מאוד מינורי. וגם בגלל שהם כל כך פוליטיקלי קורקט, אז בחיים הם לא ידעו בזה ולא יראו את זה. יש מדינות אחרות. יותר אני עשייה. חושבת, קירה, שזה גם תלוי תעשייה באיזשהו מקום, נכון. אתה יודע, כי נגיד בתעשייה נכון. טכנימיה, יש המון נשים אצלנו, אז זה נכון. מאוד מקובל. נכון. כן. את צודקת. נכון, זה לגמרי תלוי הקשר, כמו שאייל מעוז היה אומר לדעתי, לגמרי, נכון, אבל כשמתעסקים יותר עם טכנולוגיות, אז אני חושבת שיש לזה קצת יותר השפעה, ואני מקווה שזה הולך ופוחת, אני בעד, אני חושבת ש... אני בעד השוויון, אבל לפעמים יכול להשפיע, חוץ מכמה בדיחות, אני לא נתקלתי בזה יותר מדי, אבל אולי זה גם קשור אלינו, איך אנחנו רואות את עצמנו, כי באחת ההרצאות של ירון זליחה דיברנו על זה שאנחנו מדירות את עצמנו לפעמים, ולפעמים מתנצלות לזה שאנחנו פה במקצוע וצריכות לקבל על זה שכר,
אז אני חושבת שזה גם עניין של גישה, אם אנחנו לא מרגישות שאנחנו צריכות להתנצל ואנחנו בטוחות ואנחנו נשות מקצוע, לדעתי ככה גם האנשים יראו אותנו, דעתי האישית. ואצלי זה עבד עד עכשיו. ככה גם שירה, אנקדוטה קטנה על מה שדיברתי מקודם, אז בדיוק היום שמעתי סיפור על איזה מישהי שהייתה מנהלת מכירות והלכה לפגישה עם לקוח ספרדי ועם המפיץ, הם הלכו ביחד לפגישה עם הלקוח הזה, היא סוכנת קוי של מוצרים ישראלים, והיא הלכה יחד עם המפיץ שלה לפגישה עם הלקוח, ואחרי 20 דקות של שיחה, אז הלקוחה עוצרת ואומרת בספרדית לסוכנת הזאת, למפיצה, היא אומרת לה, למה היא כועסת עליי? למה היא כועסת עליי? כאילו, היא לא מפסיקה להרים ידיים, והיא נראית עצבנית, למה היא כועסת עליי? והשנייה יצרה ואמרה לה את זה, והשנייה אמרה לה, אני ממש לא כועסת עליה, אני פשוט ככה מדברת, זה הטמפרמנט שלי, אבל המון פעמים הם תופסים את זה כמשהו אלים, הם חושבים שאתה כועס עליהם, שאתה מדבר עם הידיים, וכל ההתנהלות של הדיבור הזאת היא מאוד לא מקובלת, והם חושבים שאתה ממש ממש כאילו, יש לך משהו אישי נגדם. נכון, נכון, והרבה דברים שאנחנו לא מתכוונים שיהיו כאלה, יכולים להתפרש ככה בגלל הבדלי תרבות, כי אנחנו כאלה, ומאוד ככה רועשים ומדברים ומצביעים, ובמקומות אחרים זה יראה כמשהו מאוד מאוד או כעס או ברברי, כשזה לא, זה בעצם לא משקף ולא אומר שום דבר באמת על בן אדם, אבל ככה אנשים רואים את זה. כן, נכון, היה לי גם מקרה שקולגה שלי ניסתה לדבר עם איזשהו עיתונאי באירופה, וניסתה להסביר לו משהו, ופשוט את רואה שהוא לא היה אפילו מוכן לדבר איתה. ואז היא שכה אותי, אומרת, תלכי, את עם הנימוס האירופאי, אולי את תצליחי. החלפנו שני משפטים, מאז אנחנו חברים הכי טובים. ולא אמרתי שום דבר אחר ממה שהיא אמרה. זה פשוט עניין של איך כנראה הוא ראה אותה, הוא הרגיש באותו רגע שזה היה אולי תוקפני מדי, למרות שזה בפועל לא היה, זה פשוט הייתה שיחה של בחורה ישראלית, מנומס, אני הייתי שם, לא היה שום דבר מעבר לזה. הנה, גם דוגמה, שבפועל זה מתפרש אחרת, כי גם יש כל מיני מחקרים גם שמראים, מה שאני זוכרת, כן, דוגמה של נגיד מישהו ישראלי ואמריקאי שמדברים, ואז הישראלי מתקרב, אמריקאי מתרחק, מתקרב, מתרחק, ואז יש כל הזמן את הריקוד הזה, ובסוף הם ממש ממש זזים, כי כאילו הישראלי, בגלל שיש מרחב אישי שהוא קטן יותר, הוא, לאמריקאי זה מרגיש שהוא תוקפני מדי, שבפועל זה לא, זה פשוט עניין של תרבויות, כן, וזה דברים שצריך לקחת בחשבון. חשוב כשניגשים לחקור את זה, נכון שאנשים לוקחים ריזיקה ומבינים שבאים מתרבויות שונות, בטח בעולמות עסקיים, אבל כדאי לבוא מוכנים, כי זה יכול רק לסייע, ולחלופין אם יש משהו חריג זה יכול לקטוע את הקשר ובחיים זה לא יקרה יותר, שזה חבל בגלל כל מיני הבנות והבדלים קטנים כאלה, אולי לא קטנים. שזה בעצם מביא אותנו לאירועים ותערוכות שבהם החברות מציגות ומשיקות פתרונות, זו הזדמנות מצוינת לנטוורקינג וליצירת לידים פנים מול פנים, זה אינטרס הדדי של כולם להיפגש שם ובעצם לתאם את הפגישות האלה, ולכן חשוב לנצל את ההזדמנויות האלה של התערוכות, בטח תערוכות חשובות בינלאומיות בכל תעשייה, להסתכל מי יהיה שם, להפיין בעצם פתרונות, פרויקטים, ולפנות ולתאם פגישות. היום יש גם המון סיוע דרך מארגני התערוכות, אבל אפשר לעשות זה גם באופן עצמאי. היום גם לינקדאין פותר המון בעיות, ועוזר מאוד לאתר את הבן אדם הספציפי ולפנות אליו, אבל גם פה הפנייה היא עניינית, למה אנחנו ולמה תצליח אותנו. ורק אחר כך אפשר אולי להמשיך איזשהו שיח. אני ממליצה פחות חוש הומור, כי לא תמיד מבינים את זה, ובעולם עסקים, בטח הבינלאומי, זה קורה, אבל פחות מקובל. כמובן אחרי האירוע, זה יפה לחזור עם 150 לידים, פחות, יותר, אבל צריך גם לתחזק ולפנות,
ולא רק לשים את כרטיסי הביקור במגירה וככה להיות באופוריה אחרי התערוכה, אלא להמשיך ולתחזק, כי זה בעצם מה שיכול להביא עסקים, גם אם זה לא מחר, אבל עוד שנה, שנתיים, ובחלק מהתעשיות זה יכול לקרות גם עוד 5-6 שנים ואפילו 12, תלוי. דברים שיכולים להשפיע על מסע ומתן, על חלק מהם כבר דיברנו, מידה בזמנים. אני אישית חושבת, לפגישה צריך להגיע תמיד בזמן, ואפילו לקחת עוד איזה 5 דקות, 10 דקות, תלוי איפה הפגישה, למציאת המקום, להתארגנות, עדיף להמתין קצת מאשר לאחר, וכבר בזה לייצר רושם שלילי. אלא אם כן מדובר בדרום אמריקאים. זהו, כן, זהו. תכף נדבר על זה גם. במיוחד לדייק עם חברות אירופאיות וחברות אמריקאיות, להגיע סופר מוכנים, ושוב, הצגה קצרה, עניינית, להציג את התכנים הרלוונטיים. אבל מה שטלי אמרה, לא בכל תרבות זה עובד ככה. יש מקומות שבהם זמן הוא בגדר המלצה בלבד. דרום אמריקה, הודו, הפגישה מתואמת, לא משנה, פגישה, שיחה, פרונטלי, דיגיטלי, וקיבלתם את ההסכמה, בדרך כלל גם ברצון רב, כי הוא לא צריך יותר מדי לשכנע, אבל אף אחד לא מגיע. זה יכול להגיע באיחור של כמה שעות, ואפילו של כמה ימים. צריך להיות מודעים לזה, ואם אנחנו מדברים על, בגדול לא משנה אם זה מפגש פיזי או מפגש אונליין, צריך לוודא שזה קורה, ולהביא את הבן אדם לפגישה. שפה, אמרנו, דיברנו קצת על לוקליזציה, חשוב מאוד ששום דבר לא ילך לאיבוד במעבר משפה לשפה, חשוב שיהיה אתכם דובר השפה, או שאתם דוברי השפה, או מתרגם מקצועי שהוא בקי בתעשייה, בתחום עליו מדובר, ויש לו ניסיון ורקע בסוג הזה של אינטראקציה. לקחת בחשבון דברים שמקובלים בתרבות, שפת גוף, מרחב פרטי, אופן לקיחת כרטיס ביקור שעכשיו הזכרנו כמו ביפן, ביטויים שכדאי ולא כדאי להגיד, וחוש הומור. אנחנו כולנו בני אדם, אז אני מניחה שלרובנו יש, לחלקנו, לרובנו יש חוש הומור, אבל בכל תרבות זה נראה אחרת, וברגע שמגיעים לפגישה עסקית ומיד מתחילים להתבדח, לא כולם רואים את זה בעין יפה, אז אני בעד להתחיל ממשהו מאוד מאוד ענייני, ולהרגיש, אם הבן אדם זורם אז אפשר, פחות זורם, בעדינות. צריך ממש לחוש את האינטראקציה, ובעצם כמו בכל שיווק, לתת מענה לצרכים. אותו דבר עבירה לא פורמלית, אם לוקחים את השותף, את הלקוח, את ארוחת ערב, בודקים מראש מה כדאי, מה לא כדאי לעשות, איפה מובלץ, אם יש משהו מקומי שמאוד מאוד נחשב באזור. חשוב שהלקוח שלכם ירגיש בנוח ולא יהיו אי נעימויות שיזכרו לכם לעוד 20 שנה קדימה. סליחה? הופעה חיצונית, היא יכולה לשדר עסקים או יכולה ממש לא. להקפיד מאוד על זה, במיוחד כשמדובר באיזושהי תערוכה, אבל לא רק, פגישה עסקית, מגיעים בלבוש שהוא בעצם משדר עסקים, לא משנה אם זה פרונטלי או אונליין, בלי גרביים עם פרחים, גברים רצוי עם חליפה ועניבה, נעליים מתאימות, חשוב שההופעה תהיה רעננה, גדים מגועצים, גילוח, סירוק. כל הדברים האלה נראים כביכול טריוויאליים, אבל הם מבוססי ניסיון, וגם אם החליפה היא מאוד מאוד יקרה, אבל אם היא התקמתה במזוודה, זה משדר משהו. ולכן חשוב לדעת להתארגן לזה מראש. אם אתם מגיעים לאנשהו, לתאם את זה עם המלון, יש היום מגעצי קיטור כאלה ניידים שאפשר לקחת את זה בחשבון ולהתארגן בהתאם. מבחינת סגנול הלבוש, אני חושבת שעדיף פחות מאשר יותר מדי. כן, יותר קונסרבטיבי, לא חשוף,
לא קצר מדי, במידה הנכונה, כן, כי מאוד מוזר לראות גבר 1.90 מטר כשהוא מוריד, מרים את היד, ואז החליפה שלו מתקצרת עד המרפק. זה לא נראה טוב. זה נראה עוד יותר לא טוב כשמדובר במישהו בכיר בתעשייה. אפשר להשקיע בחליפה או שתיים, שיהיו לדברים האלה. פגישה במשרד, להקפיד על סביבה נקייה, מתאימה לפגישה, לא עונים לטלפון, שמים אותה על שקט. לנו יש נטייה כשהילד מתקשר לעזוב הכל ולענות, אז לא. להגיד למשפחה מראש שנכנסים לשיחה חשובה, ואף אחד לא מפריע. אני הייתי עדה לאיזושהי פגישה עם אנשים מאוד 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 בכירים, גם מהצד של התעשייה הישראלית וגם מהצד של התעשייה האירופאית, ואז הילד התקשר, אחד החבר'ה שלנו יצא לענות לשיחה, ובזה הסתיימה הפגישה. חבל? אם זה לא עניין של חיים ומוות, לא. לא עונים, מניחים את הכל בצד, במקרים חריגים מודיעים על זה מראש, אם יש חס וחלילה מישהו נפגע, אז מודיעים ואומרים שיכול להיות, מסבירים למה ומתנוצלים. קיר השאלה, במפגשים של אירועים בתחומים ביטחוניים, לכתחילה לא משאירים את הטלפונים בחוץ, כאילו זה מקובל לי, כי נסביך להם ימצאי מדיה לישיבות? היום, בעבר זה היה ככה, היו משאירים טלפונים, היו משאירים לפטופים, היום מספיק, תלוי במה מדובר, כן? בדרך כלל, קודם כל אני מדברת יותר על אינטראקציה, נגיד, בתערוכות ודברים כאלה, מאוד תלוי בחברה, במה היא עושה ומי מגיע. פותרים את זה היום באמצעות איזושהי מדבקה ששמים על המצלמה, אותו דבר גם עם הלפטופ, אם צריך אותו לפגישה, או מודיעים מראש, ואז מקבלים אישור מיוחד, ולפעמים כן. לפעמים כן צריך להשאיר, מאוד מאוד תלוי ברמת הסקיורטי שבעצם בסיבוב, שצריך בשביל להיכנס לחברה, אבל פה בעצם אני יותר עוברת על דברים שאנשים עשו, כמו שאמרתי זה נראה טריוויאלי, אבל זה מקרים אמיתיים שקרו, וראיתי איך זה באמת פשוט פיצץ הכל בשנייה. אז לא מומלץ לעשות. אני חושבת שזה רלוונטי לכל פגישה עסקית, כן? לא רק בתעשייה הביטחונית. יש פגישה עסקית, לשעה הזאת מניחים הכל בצד, ובטח עם חברות בינלאומיות, וכאשר מדובר בחברות אירופאיות או אמריקאיות, זה נחשב למאוד מאוד מאוד לא מכובד. ולכן, לשעה, שעה וחצי הזאת, להתארגן מראש, להודיע למי שצריך, ולא להיות זמינים. נכון שיש כיבוד בזמן פגישה, או בתערוכה, מאוד קל להתפתות לא לצאת לארוחת צהריים ולשבת ולאכול בביתן, מאוד מאוד לא מומלץ, זה משדר משהו מאוד לא טוב, מבחינה תדמיתית על החברה עצמה, ובטח זה משאיר את הסביבה מאוד לא אסתטית ומאוד לא נקייה, גם הם מסדרים אחר כך להקפיד על זה, כי בסוף זה פוגע בחברה עצמה, בנציגים של החברה. אני חושבת שזהו. תודה רבה, ואם יש שאלות. יש מלא, יש לי רשימה. אז אני אעשה אולי סקר או להשאיר בינתיים את המצגת? לא, לא. איזה מנומסת את, אבל שחיכית לסוף. כל הכבוד, את כנראה מושפעת מההרצאה. תקשיבי, אני הייתי מרותקת, אני לא יכולתי. קודם כל, באמת, שרית, את צודקת. יש משהו בך, קירה, משהו ממלכתי. משהו שאת משדרת. אני חושבת שתסכימו גם בזמן הלימודים, כמעט ולא שומעים את קירה. ואם היא מדברת, אז היא מדברת מאוד בנימוס, ו... בגלל ששר האופרה, אז לא שומעים אותה. חכי, תכף נגיע לאופרה. לגבי אופרה יש לי בכלל פה נושא נפרד שרשמתי. אבל באופן כללי, היא מאוד מנומסת, מאוד טקטית, מחכה לנקודת זמן שמרצה מסיים לדבר, ואז גם שואלת אם אפשר לשאול, זאת אומרת, רמת נימוס ברמה מאוד גבוהה. באמת. למדתי מהאירופאים. מאוד יצירתית, נכון?
אני משתדלת. חרקת אותי מהפן, זה היה נהדר. ביי מדיר דורן. מה שהיה אצל מוטי אמר, שנתן לנו בעצם רעיון איך משפקים דיאודורנט בריח טונה. ואז הלכנו לכיוון של תיאטרון מסורתי ביפן, שמוכר את זה כחלק מהחוויה, כאילו רוצים נגיד איזושהי הצגה נגיד לאיך להוציא דג מהמים, כי בתיאטרון מסורתי זה בערך זו העלילה, ואז כדי שהקהל ירגיש שזו החוויה, אז שמים דיאודורנט בריח טונה ונהנים מחוויה אמיתית, כאילו עכשיו נמצאים בים. הוא לא ממש אהב את הרעיון הזה, אבל באמת פה עשית גישור בין כל התחומים שנראה לי עצוחה בהם, גם העבודה עם הדגים החדשה, גם התיאטרון, כאילו אמרת, אני לוקחת את כל הסל הכלים, שמה ביחד שיתמודדו. משהו כזה. יופי מאוד. אני, בזמן שדיברת על כמה צריך להתכונן לפגישה וכמה כל הפרטים הקטנים, כמה הם חשובים, אני גם חשבתי שזה כל כך מתחבר גם לעולם השני שלך, של ההופעות, כי גם שמה בעצם יש לך זמן מאוד מוקצב, וזה או כאן או עכשיו או שזה לא יקרה, וגם זה תלוי בהופעה שלך, אם היא מוצלחת אז יקראו לך, ואיך שאת נראית, איך שאת שר, זה כל כך מתחבר לי, שזה דברים שונים לגמרי, אבל העקרונות אותם עקרונות, לא? אני חייב להגיד שעד שאת לא העלית את זה, לא חשבתי על זה, ככה, אבל את צודקת, כן, יש לך הזדמנות אחת, או שאת משחקת אותה, או שאף פעם לא, וככה זה נכון גם במוזיקה, אם את מופיעה, ובמיוחד אם מדובר במקום חדש, אם ההופעה היא לא מוצלחת, יכול להיות שלא תהיה יותר, לא יהיה יותר בכלל. זה נכון, עבור הרבה, כל האומנים. ובתחום הזה של האומנות, שזה לא, כשאת הכלי, ואין אפשרות לתקן. זה לא כמו ציור, שנגיד, יש לך בסטודיו, ואת יכולה לצייר, ואת לא אהבת, יש לך עוד הזדמנות, ולחסות, ופה זה לא, התכונן. מה שאת יכולה, את עושה, ולפעמים גם יש סטבקס, חולים, לא מרגישים טוב, מזג האוויר השתנה, הכל משפיע, כן? וזה נכון, גם פה זה ככה, שבאמת, הכנה היא של חודשים לחמש דקות לפעמים, בתקווה שהחמש דקות האלה יהפכו אחר כך לאיזשהו שיתוף פעולה, אבל לפעמים יש הזדמנות אחת, ואם המזדמנות הזאת לא הייתה מספיק מושכת, את תשומת הלב של הליד, של הבן אדם אליו פונים, לא רק שלא יהיה יותר, כנראה שהוא ידאג לכך שכל הדרכים יחסמו. יש גם כאלה. זה הרבה לחץ, לא? איך את מתמודדת עם זה, גם בשיווק וגם בהופעות? זה פשוט פשוט לעובד. נראה לי הלחץ והאדרנלין זה חלק מהעניין, והתחושה שאחרי, כשזה מוצלח, אין לזה תחליף. אבל צריך לאהוב את זה. זאת אומרת, את ממוכרת כבר, זה כבר את, על ההורמונים האלה של ההצלחה והסיפוק הזה שאת מקבלת. אני חושב שזה מעבר להורמונים של ההצלחה, זה הכל ביחד, גם העשייה, שפשוט זה חלק, כמו הרבה דברים, זה חלק מאיתנו, כן? אנחנו עושים שיווק לא רק בגלל שזה כאילו מקצוע מעניין ומקצוע נחשב, אלא זה חלק מאיתנו. ואולי במקרה שלי, כאילו שני התחומים באמת עוזרים, כי מדובר באמת בסוג של הופעה קטנה. אני לא שרה להם, כן? אני מניחה שאת לא פותחת להם ככה מפגש כמו שאני עשיתי. לא, אני לא מביאה את עמוד התווים. את לא לוקחת אותי למפגשים שלך, בסדר? בוא נסכם את זה כאן ועכשיו ונקליט את זה. אני לא באה איתך כי אני ארוס לך את כל החיים. בשבוע הבא יש לי איזו שיחה עם נורווגיה, רוצה להצטרף? רק אם יהיו דגים, אני אוכל בשקט. השיחה תהיה על דגים, לא מבטיחה לך ש... אני עוד לא אוכלתי את הדגים, אבל היא תהיה על דגים בוודאות. אולי אני אדבר איתם על הדיאודורנט, תראה, אם זה יזרום.
מוכרים לנורווגים דגים? זה כמו למכור קרח לאסקימוסים. את צודקת, בגדול כן, אבל זו חברה, חברה נקראת, אמרנו רק פה מרוף, וזו חברה שפיתחה, זו חברה ותיקה, אבל הטכנולוגיה היא יחסית חדשה, שנקראת רס, וזה איזושהי טכנולוגיה שמאפשרת לגדל דגים land-based, כאילו על היבשה. בונים איזשהו מתקן מיוחד שמבוסס על צירקולציה של מים, שמדמה את האקוסיסטם מישהו שואל משהו? לא. שמדמה את האקוסיסטם של אותו דג ספציפי, ואת הסביבה שהוא צריך לאותו גיל, מכל הבחינות, אם זה מים, אוכל, טמפרטורה, אני רואה שאת כבר עשית דוקטורט, את כל כך מבינה בדגים כבר ובכל הסביבה שלהם, כאילו מתי הספקתי ללמוד את כל זה? זה הסיכומים שלי. היה לי שבוע ללמוד. אני הצטרפתי טיפונת מאוחר, מצאת עבודה כבר? ואני לא יודעת. היי, מזל טוב. התחלתי השבוע, תודה. איזה יופי, משתמע. תודה, כן. התחלתי השבוע, כן, עכשיו אני גם מקבלת בריף בשלוש שפות, אז זה בכלל נהדר. אבל לפחות אני יודעת את המונחים בוודאות. בכל השפות שצריך. כן, תודה. וזהו, וזו החברה שהיא בעצם בונה מתקנים בכל העולם, כולל שיתופי פעולה עם חברות נורווגיות, כי הטכנולוגיה באמת ייחודית, ביחס גם למתחרים. זה מאוד מעניין, מאוד מתרגשת. נהדר, מי הבעלים? למי זה שייך? קלת אותי עכשיו. את לא יודעת. לא, יש איזה חמישה בעלים, שותפים, אחד מהם, אני לא זוכרת שמות המשפחה, אני מתנצלת, אבל כן, אבל אם תרצי אני אעדכן אותך. לא, סתם מעניין. יופי, כמו שאת מאושרת. אני מאוד התחברתי להרצאה שלך, קודם כל הפתיחה שלך הייתה מדהימה. עכשיו אני בכלל הייתי אצל הפדיקוריסטית, התחלתי שם, ובדיוק פתחתי את זה, בדיוק זה הגיע ואמרתי, והיא שמעה אותך שרה, היא פשוט הייתה, אז קודם כל הייתה פתיחה מדהימה, עכשיו אני כבר כמובן בבית, זה פשוט היה מדהים לראות את החיבור של שני הצדדים שלך, ונושא ההרצאה והצורה שבה הצגת אותו, אני מאוד מאוד מתחברת לזה, אני באמת היו לי ככה לא מעט התנסויות של, באמת כמו שאת אמרת, פיצוח של הקוד של הצד השני, ומצד שני גם פספוס, אני זוכרת את עצמי בכנס ברוטרדם, ביוניליבר, בהשקת הלוגו החדש של שטראוס, ופתאום יוניליבר, שזה הלב בתוך לב, ופתאום מגלים שכשלוקחים את ה... כשמדובר בארטיק, שלגון כזה, שהעטיפה שלו היא כמעט שקופה, כששמים את זה ככה עם מול השמש, זה נראה כמו אלה, כאילו בערבית. מה עושים עם הדבר הזה? יש המון המון דברים כאלה שבאמת קורים, ואז צריך לראות איך באמת פותרים אותם, איך אפשר באמת להסתדר איתם, ופיצוח הקודים הוא גם נורא נורא מעניין, ואני רואה את זה הרבה מאוד גם בעבודה של בעלים, אנשים מקומיים שהם מעסיקים בעולם, ואולי סיפור ככה מאוד מאוד ייחודי ששמעתי לפני כמה שנים, זה מישהו סיפר לי שהוא היה נוסע ליפן, ובמסע ומתן הם היו מאוד קשוחים, והם היו פשוט מרעיבים אותו. זאת אומרת, במשך יום שלם לא נותנים לו לאכול, כאילו, והוא פשוט היה כבר רעב וצמא וזה, וממש הוא היה מרגיש לך שהוא נחלש במסע ומתן. ואז הוא הבין את זה, וכשהוא הבין את זה, פשוט הוא הצטייד בפירות יבשים, שהיו לו בכיסים של המכנסיים, וכל פעם הוא היה נכנס פשוט לשירותים, ומה שנקרא ככה, נטען באנרגיה וחוזר למסע ומתן. זה מאוד קשוח. כן. כן, אבל הנה, זה קורה, וצריך, זה דברים שצריך לדעת, להתארגן עליהם ולהתכונן. כן? נכון. לגבי זה, אני רוצה לספר משהו שראיתי פעם תוכנית של בישול, בדיוק על הקטע הזה של מפגשים עסקיים, שמסעדות, יש מסעדות שממש מתמחות בזה. שואלים את הבן אדם שיש לו עסקה לסגור, מי מגיע, באיזו תרבות, הוא ממש יושבים וחושבים על התפריט, ויוצרים לו את האווירה הזאת, וזה ממש סיפור סביב זה, אם זה עסקה מאוד חשובה, ואם הבן אדם, הלקוח מאוד אהב את האוכל, הלקוח הפוטנציאלי, והכל, המלצרים, כאילו, כולם מתודרכים שם,
אם הכל תקתק, אז זה לא משנה מה, גם, את יכולה גם לשבת כל הפגישה בשקט, רק שיוכל ויהנה, ובסוף פשוט חותם. לפעמים יכול להיות השלב המכריע, בטח במדינות מסוימות, לדעתי יותר רלוונטי, נגיד לאסיה, ואיפה שכל העניין של כבוד גם מאוד מאוד חשוב, אז העניין של אירוח הוא סופר חשוב. חייבת להגיד שפחות טיפלתי בלקוחות או בחברות ביפן, ובטח לא במזרח התיכון, עוד לא, אבל אם תסתרחו, ממליצה מאוד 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 לבדוק מה מקובל, במיוחד כל הכללים של האירוח, כי לדעתי זה יכול להשפיע לשני הצדדים, וזה יכול להיות באמת השלב המכריע בשיתוף הפעולה, במקרה של התרבויות האלה. בגלל זה, את סיימתי את ההרצאה בעצם ככה לסייג את עניין האכילה. וזה ישר עלה לי, שזה כאילו, אכילה זה דבר שהוא נורא מקרב, ויש תרבויות שדווקא אם אתה לא אוכל, אתה מעליב. נכון. אז כאילו, איך זה, איך זה יסתדר? אוקיי, אז אולי אני צריכה אולי לסייג את זה וקצת להסביר, כי חשוב להריח, אבל אני לא ממליצה על אירוח ופגישה עסקית ביחד. כן לעשות את האירוח ואת העסקים אחר כך, או לפני העסקים ואחר כך האירוח. לא כדאי שיווצר מצב שהמשרד מלא בפירורים, או הביטן מלא בפירורים, ואז רואים אנשים לועסים ובולסים, זה לא נראה טוב. לזה התכוונתי, כן? ברור שצריך להריח, אבל בפגישה עסקית ראשונית, בטח ביצירת ליד, אתם לא מיד תבואו ותזמין את הבן אדם למסעדה. בדרך כלל. זה בא אחר כך, וברור שמומלץ, ברור שצריך לעשות את זה במקומות שהם כמובן מותאמים ללקוח, ומה שהוא היה אוהב, אפשר לגשש. אבל פגישה שהיא פורמלית, רצוי בלי להציע קפה, לשים מוגיות מתוך נימוס, אבל אל תוכלו. שלא יהיו פירורים על הפנים או על החולצה, כי זה אף פעם לא נראה טוב. ויש גם אנשים שהחוסר אסתטיות של איזושהי הוגיה שנפלה יכול כל כך להגיל אותם, ובזה סיימנו. ולזה יותר התכוונתי. יש עוד שאלות, חברים? אני רק יוסיף משפט קטן לגבי ישראלים, כי יש הרבה ישראלים שעובדים במחירות לחול וגם מצליחים, ובאמת החוקים הפשוטים האלה של למידת התרבות הם באמת פותרים את הכל. כי לדוגמה, אני אתן דוגמה שלי, ניסיתי להעביר לאיזשהו לקוח את הנושא של דיגיטל, ללמד אותו, ואמרתי לו, אני רוצה לעזור לך, אני רוצה לעשות לך קמפיינים במדינה, בשביל לקדם את המותג שלנו, והתחלתי להסביר לו במה מדובר, וכל מה השתדלתי להסביר לו שאני לא פולשת לפרטיות של אף אחד, ורק דיברתי חצי שעה על איך אני לא פולשת לפרטיות של אף אחד, כי אני מבינה ששמה במדינות סקנדינביות, הפרטיות זה אחד מהדברים הכי חשובים שיש, ורק חצי שעה דיברתי על הנושא הזה. ברגע שאתה באמת לומד כל תרבות ואת המאפיינים שלה גם בדיגיטל למשל, ואתה יודע שנגיד יש תרבויות שפחות אכפת להם לגבי הנושא של שמירה על מה שנקרא זכויות, מה שנקרא, ועל שמירה על פרטיות, לעומת אחרות שזה קריטי אצלם. וגם בדברים האלה, שאתה מנסה להעביר את המסרים, חשוב להבין את התרבות, ואם אתה באמת לומד את זה, אתה מצליח, כולל לתת באמת עם שני ידיים את הכרטיס ביקור ללקוח יפני, זה כלים מאוד פשוטים שגם ישראלים יכולים להצליח בזה. ברגע שאתה לומד את זה ומכין את עצמך, אז אין שום סיבה שלא תצליח. נכון. גם אם אתה ישראלי, מה שנקרא, ויותר קולני קצת, והם מבינים שלישראלים יש אופי, הם גם מכירים, עובדים עם אנשים בעולם. נותנים איזושהי ריזיקה, אז אי אפשר להפוך לסקנדינבי, כן, הכל ברור, כולם מבינים, אבל גם יש דברים קריטיים שלא כדאי לעשות. נגיד מישהו מסקנדינביה, אני משערת, כן, שיהיה הרבה יותר מרוחק, כן, זה לא מישהו שתבואו ותחבקו ותנשקו, לעומת זאת למישהו מצרפת, זה בהחלט יכול להיות אפשרי. אם זה איזשהו שותף שכבר נפגשתם איתו בעבר ושתיתם איתו יין, לגמרי, אבל סקנדינבי, אני מאמינה שזה לא יקרה אף פעם. כן. כן, אבל מילה קטנה על זה, נגיד סקנדינבים, אם תלמדי להתחבר אליהם בצורה נכונה, באמת, ובלי כאילו לשמור לפרטיות, אבל אחרי זה הם הופכים להיות, ברגע שהם מתקרבים אליך, הם הופכים להיות מאוד קרובים, והם אפילו מאוד אוהבים, הם הופכים להיות לקוחות גם כן מאוד טובים. אני חושבת שזה עניין של זמן,
בכל דבר, זה עניין של זמן. אז ברור שזה עניין של זמן, כמו שאנחנו לומדים כל מיני דקויות של מישהו מסקנדינביה, כך הוא גם לומד את התרבות שלנו, ומה אצלנו נחשב לגמרי סבבה ופשוט יחס חם, ואז זה הדדי, הרי גם להם יש אינטרס בסופו של דבר, אז אנחנו כולנו בני אדם, מבינים את זה, אבל אני חושבת שכל מיני דברים שדיברתי שהם מעבר לשיווק, זה קודם כל חשוב לפגישות ראשונות. כשיש את הגישוש הראשוני, כשעוד מכירים, כדי שהצד השני לא ירגיש מאוים, לא ירגיש שפתאום הגיע פה מישהו שאין לו מושג בנימוס בסיסי, ואז להתחיל מרגל שמאל. זו הכוונה, וכן, ויש כן דברים שהם ימשיכו גם בהמשך, עם מדינות שהן יותר, נקרא להן, קרות, גם במהלך קשר ויהיה חיבור טוב והכל, אבל יכול להיות שעדיין ישמר איזשהו דיסטנס, אם זה דיסטנס פיזי או גם בשיח, ומדינות אחרות יותר אולי, נגיד דרום אמריקה וזה, זה הרבה יותר, מבחינה הזאת זה יותר פשוט. ועדיין, כשמדובר בעסקים, אז יש איזשהם כללי משחק שהם במובן מסוים גם גנריים. קירה, אני רוצה גם, אני חושבת שהרבה מאוד מהדברים שאמרת והטיפים שנתת פה והדגישים, זה גם נכון, גם בשוק מקומי, זאת אומרת, בכל פגישה עסקית שאתה מגיע בתקופה פגישה ראשונית, נכון להכין שיעורי בית קודם, נכון לדייק קודם, נכון לבוא מוכנים ולעשות שיעורי בית בצורה רצינית ולהיות מנומסים, גם אם אתה בשוק לוקלי ואנחנו באותה מנטליות וכולנו ישראלים, אנחנו צריכים לקחת את זה גם לשם, גם ברמת B2B מקומי וגם ברמת B2C, זאת אומרת, זה פוגש אותך בהרבה מאוד היבטים. בגדול כן, אני מסכימה איתך, כן, לגמרי, ואני הייתי לוקחת את זה לכל דעתי האישית, כן, לפחות להתחלה, אבל נגיד בארץ, כשאת מדברת עם מישהו, לא יודעת, נגיד, אליי מישהו פונה מימי עדן, כן? שאני רוצה להזמין קדים. ואז נגיד, בדרך כלל זה בחורה, כן? יקירתי, זה ככה, זה ככה, זה ככה. כן, כן יקירה, תתתת. עכשיו, לי זה מוזר. אני לא מכירה אותך. למה את קוראת לי ככה? נכון, זה בדיוק מה שאת מחזקת. זה מרגיש לי אישי מדי. כן, כן, אבל יכול להיות שלחלק מהאנשים שהם גדלו יותר זמן בישראל, נקרא לזה ככה, אז היא ראה בסדר גמור, ועדיין כשזה קורה, אז אני אומרת, זה בסדר, כן, כאילו, לי זה אישית, זה מפריע, אבל זה בסדר, זה לא מה שיפוצץ את השיח, כשזה בתוך הבית, כן, אבל בחוץ זה לגמרי יכול. בטח שמדובר בתרבויות שהן יותר שמרניות. ועל זה הייתי, אבל אני מסכימה איתך, כן, צריך באופן כללי להרגיש את הלקוח, את השותף, השותף הפוטנציאלי, לתת מענה לצרכים, כן, גם בישראל יש לנו מגוון תרבויות, וגם פה צריך לדעת למי אפשר לקרוא יקרתי ולמי פחות, נכון? צריך לדעת להרגיש עם זה. תגידי, קירה, לגבי שנת קורונה, כן. את יכולה לעשות איזשהו, להבחין באיזושהי מגמה שראית שמתפתחת, ועכשיו, מה את חושבת שיקרה בזירה בינלאומית? הרי הקורונה לא נגמרה בכל העולם. באירופה זה עדיין נכון. תוסס. אז מה את חושבת? אני חושבת שצריך להסתכל על זה, יש לזה שני צדדים, כמו שאני רואה את זה, כן? אני לא ביזנס אנליסט. כמו בטרנספורמציה הדיגיטלית, מי שהיה ערוך לזה לפני, נפגע מזה פחות. וממשיך 80% עסקים כרגיל. כמובן שהייתה גם בעלה, צמצום תקציבים, צריך להם כמה חברות, אבל כמה שאני יודעת, יש גם את כל הנושא של כסף חכם, שהמדינה מאוד עוזרת למסייעת, גם משרד הכלכלה. יש משמעויות.
בדרך כלל העולם הזה מבוסס המון על נסיעות עסקים ועל קשרים, בכל זאת קשרים אישיים, וזה נפגע. מצד שני, כל הנושא של זום כמובן פותר את זה בהרבה מאוד מקרים, אבל יש גם את הפן של הלוגיסטיקה, כמו השינוע של הדברים, שזה ללא ספק נפגע, מחירים עלו, וגם כל התהליך, כן, שהיום התהליך הוא הרבה יותר מסובך, וגם נסיעת עסקים, אם אתה בא לפגישה אחת, בדרך כלל אתה מגיע שלושה, גג ארבעה ימים, אם אתה רוצה להתפנק בקניות בניו יורק, היום עם כל הבידודים וזה, זה אחרת. זה מצריך היערכות אחרת, אז זה משפיע על הכל, כן, והתקציבים והכל, אבל אני מאמינה שהחברות שהיו מוכנות מבחינת הכלים, הן חברות שימשיכו, אולי יהיה איזשהו סדבק, אבל חברות שימשיכו לתפקד, וזה קשור באמת למבנה ארגוני והמודל העסקי. דרך אגב, אני חושבת שהקוד של התקופה, גם כן בתור חברה שלנו, שאנחנו כבר שנה בזומים עם לקוחות, אני חושבת שהרעיון הוא זה שפשוט להיות גמישים במחשבה, ולהבין שחלק מוכנים שיבקרו אותם, וחלק לא, וחלק רוצים שתהיה עם מסכה, ולחלק לא אכפת, וחייבים להיות גמישים מאוד, אבל ככה מלפחות מה שהבנתי היום בשיחות ככה עם המנהלי מחירות שלנו בפול, אז איטליה מתחילה לחזור לעניינים, הם כבר 40% מחוסנים ומתחילים לנוע בתוך איטליה למשל, יש שווקים מסוימים, גרמניה, מתחילים לחזור, יש כבר חזרה, אבל פשוט זה עניין של, זה ייקח עוד טיפונת זמן, אבל הם יחזרו בקרוב, כי אין מה לעשות, אין דרך אחרת. ברור, קודם כל יחזרו, אבל אני חושבת שחלק מהדברים יישארו כמו שזה היה, כמו שזה עכשיו. לא כמו שזה היה, סליחה. אם זה בשביל איזושהי פגישת התעדכנות, פגישת עבודה שוטפת, לא חייבים לטוס היום, מספיק זום. תלוי במה מדובר. דרך אגב, כמו שאמרת. כן, אני עושה עכשיו השקה של מוצר חדש, וחלק מהתוכנית שלי זה הפקתי איזשהו מין דמוקיט שאני שולחת לאנשים טרם הפגישה בפדקס, ואז אנחנו עולים איתם לזום ומדברים איתם על זה. בלית ברירה, שאי אפשר להגיע לכולם, אז צריך לחשוב יצירתית. בסדר, אבל אם אנחנו מסתכלים על, למשל, זה קצת פחות אישי, מסכימה, אבל זה עובד. ולהם ברור שזה בסדר. זאת התקופה, אלה הכלים שיש, וזה בסדר. אז יכול להיות שחלק מהדברים ימשיכו ככה, תלוי במה מדובר, ותחשבי שאם זה במקום טיסה, אז אני מניחה שתקציבית, יש לזה משמעות אחרות לגמרי. יש פה הרבה פחות השקעה מבחינת התקציב של החברה. נכון. יש לזה משמעויות. כן, יש שם הרבה מעסיקים שהבינו פתאום שגם אפשר לא לטוס, כמו שהיו טסים בעבר. ואז אתה פתאום אמר... ולא לקחת את האישה לחופש. כן, זה נכון. מאוד נכון. טוב, קירה, אני ממש מודה לך, באמת. בשמחה, מאוד באמת. אני אישית מאוד מודה לך, כי את התלבטת, את לא יודעת אם זה יעניין בכלל את האנשים, אז אני אמרתי לך, את מעניינת. כל דבר שתגידי זה יעניין. ממש, זה מרתק. שכולם יסכימו איתי. זה היה כל כך מרתק, אפילו שרית אמרה שאני לא שאלתי שום דבר, הייתי מרותקת. באמת חיכיתי להרצאה שלה, חיכינו באמת שתפתחי את עצמך טיפה יותר ונראה. ובאמת תודה רבה על ההשקעה במצגת, ממש ברמה מאוד גבוהה, נתת לנו המון טיפים, היה מאוד מעניין. וכמו שהתחלנו בהפתעה, אני רוצה לסיים בהפתעה, אני רוצה להוציא אותך עוד מהאזור הנוחות שלך. יכול? כן, אם כבר, אז בואי נלך עד הסוף. את מאוד מדויקת, דיברנו על זה, את מאוד מתכוננת, אבל בטח היו לך פדיחות. ספרי לנו איזה פדיחה שהייתה לך. לא יכול להיות שלא היו לך. לא, לא, בטוח היו, אני גם עפיפון לגמרי. כן, כמו שאני מכירה אותך, יש לך את זה, השגיאות אותי, ואת מתבלבלת, מילה אחת פתאום הופכת לי למילה אחרת, מאוד לא מתאימה. כן, גם, נכון. קודם כל, להוציא את הילד בלי נעליים החוצה, אז זה אני, בטעות, כן? לא בכוונה.
כאילו לגמרי, לרדת למטה, לעלות אותו לאוטו, כאילו ללכת כל הדרך כשהוא בגרביים, אז הוא אומר, אמא, מה עם נעליים? אופס, חוזרים. אז זה אני, ממש, ואם אני לא רוצה לשכוח משהו, אז אני מבקשת מהבן שלי להזכיר, כי הוא פדן. לא, אין דבר כזה לפספס משהו. ופדיחה, פדיחה, לא יודעת אם כדאי לספר משהו ממש ממש לא נעים, הייתה איזושהי חברה שהודעתי שאני מתפטרת לפני הרבה מאוד שנים, אולי 16 שנה, והם לא רצו לתת לי ללכת, כבר נתתי את החודש, הייתי צריכה לתת שבועיים, כי זה היה אפילו פחות משנה, ואמרתי, אני צריכה חודש, ועדיין, עשו לי כל כך הרבה בעיות, ואז הייתה לי שיחה לא נעימה עם הבוס, לשעבר, ואחרי השיחה, הוצאתי מייל לחברה שלי, והוצאתי בבל הזה כל מה שחשבתי עליו. ואז אני לא מבינה למה היא לא עונה לי. ואז זה קורה לי לחדר. מה אני עשיתי לך? אז זו הפדיחה, לא ידעתי, הפדיחה, שאני זוכרת עד היום, ו-20 אלף פעם אני בודקת למי אני מוציאה את המייל. כי כשחשבי עולה בן אדם, אז כנראה שבטעות פשוט הקלטתי את השם שלו במקום את השאלה, וזה הגיע אליו. אבל היה לזה יתרון, הלכתי הביתה, ועוד קיבלתי חודש פסקורת, כאילו פותר. זה הפדיחה. מדהים. איך, אני אוהבת גם את זה שאת מצליחה כל פדיחה שלך לסובב כך שהיא תשרת אותך. מדהים, מדהים. פשוט אליפות. טוב, תודה רבה. יהיו לנו עוד שאלות, אנחנו נדבר בפרטי, ואנחנו לומדים איתך. ואת גרה פה לידי. אני יודעת איפה את גרה. ואת יודעת איפה אני גרה. אז תודה רבה לכולם. ממש מודה שבאתם. היה מקסים. קירה, היה מצוין ומרתק, באמת. נשמחה. היה מאוד מעניין. תודה רבה. ממש מרתק, תודה קירה. היה מרתק מאוד. כן. תודה. טוב. טוב, חברים.